הוא יוטיובי, יא ג'מי, חדת יוטיובי. הוא חונק, הכבאים נמצאים עם מסכות מיוחדות לכך, עם מכשירי חמצן שמחוברים, והנה הם משפריצים מים כדי לקרר את הדלת. כן, מה שהם עושים עכשיו זה למעשה להשפריץ מים על הדלת כדי לקרר אותה. החום גורם לעץ להתנפח ולכן הוא מקשה בפתיחה של הדלת, לכן השפרצת המים. הם מקררים, ברגע שהדלת קרה יותר זה מונע מהעץ להתנפח ואז הם יוכלו לפתוח את הדלת. והנה הדלת נפתחת. הדלת נפתחת לכדי חריץ קטן שלתוכו הם משפריצים מים, והנה בביתה הם מנסים לפרוץ פנימה. רק חלקם לבוש. הנה הלהבות, ומה שאני רואה, ואנחנו עכשיו מקבלים גל עצום של חום. 150 ליטר לדקה, קדימה. מי שבכבאית שירים טורים, הכי גבוה שאפשר. תן למעלה לכיוון התיקה. אופיר, מצד ימין זה המוקד, אני מזהה אותו מפה. הם מתלבשים, לובשים את הציוד כדי לפרוץ פנימה ולהתחיל בסריקה. אנחנו בניגוד אליהם לא ערוכים לכמות כזאת של עשן. החום כאן הוא גדול. כן, אנחנו נשים את המסכות. אנחנו נתחיל לצאת החוצה. גם הכבאים, אפשר לראות את הכבאים שלפניי. אפשר לראות את הכבאים שלפניי שהם לא חמושים בקסדות, שאין להם את מכשירי החמצן והם נוסגים אחורה. אנחנו ניסוג יחד איתם כי באמת העשן שעולה כאן מהבית הוא בלתי נסבל, ללא האמצעים שצריך לך.